חדשות לחברה שדונלד טראמפ מינה את יועצו, יהודי שומר תורה מצוות אורתודוקסי, דייוויד פרידמן, להיות השגריר בירושלים, כיוון שהוא מצפה לזה, העברת השגרירות מתל אביב, בעיר הקודש, ירושלים. כל זה מאוד מעניין, נראה טבלה, שמה שמופיע בה, כמובן שדייוויד פרידמן לא יכול להופיע בטבלה אחת, להיות בזה הרבה אותיות, אבל מה שמופיע זה פעם אחת מופיע פרידמן, דלת, כלומר פרידמן הראשון, כמו שלמעשה גם דלת טראמפ, הופיע דלת טראמפ, לא כמשפט אחד ארוך. המעניין ביותר שבתוך הטבלה הזאת הופיע כמובן פרידמן דוד, די, דוד גם הופיע שם בהגבלה, יחד עם זה מאוד מעניין שמופיע גם טראמפ, דונלד וגם יועץ, שהוא היה יועץ שלו הרבה שנים לענייני ישראל. המעניין ביותר שזה מופיע גם בפסוקים שקשורים ביוסף, שהיה יועץ לפרעה במצרים, לא יאומן, על המאמר איש חכם בן אבון. כל זה בעצם מופיע גם בטבלה. ככה יש פה תופעה מאוד מעניינת של יהודי שומר תורה מצוות, כמו יוסף כמובן, שהיה יועץ וממש הציל את מצרים. ככה יש לקוות שיהודי שומר תורה מצוות ודונלד טראמפ שמעריך את היהודים, מעריך את תורת ישראל, את חוכמת ישראל, רואים שביתו התגיירה. אם כן, טבלה מאוד מעניינת ומשמעותית לימים אלה שבאמת ישראל צריכה ככה קצת עזרה רוחנית וגם גשמית. עוד מה שמעניין זה שאנחנו רואים פה, באמת אלו החדשות שהופיעו בעיתונים, כפי שאפשר לראות, טראמפ הודיע, דייוויד פרידמן מונה לשגריר ארצות הברית בישראל, ופרידמן ששימש כיועצו של הנשיא הנבחר דונלד טראמפ לענייני ישראל בקמפיין הבחירות, מונה לשגריר ארצות הברית בישראל. פרידמן הוא יהודי אורתודוקסי, שומר תורה ומצוות, מצפה למלא תפקידו מהשגרות, העברת השגרות לירושלים, בירתה הנצחית של ישראל. אם כן, חדשות מעניינות, ונראה מה הטבלה אומרת, מה חיפשנו. אם כן, מה שחיפשנו כמובן את פרידמן. עכשיו, פרידמן, דוד פרידמן כמובן לא יוכל להופיע במשפט אחד, הרבה אותיות. בכל זאת מעניין ביותר שמה שמצאנו פעם אחת בתורה זה פרידמן די, כלומר פרידמן דוד, הנה אפשר לראות זה בשחור פה, פרידמן דוד, דוד פרידמן שהופיע, לא הופיע עם כל התוספות, מה שאנחנו רואים פה, כל מה שאנחנו מצאנו פה זה את פרידמן די, דוד, עם באמת דוד בהקבלה, והמעניין ביותר שבאמת הוא הופיע כאן יועץ, כן היה יועץ, ושל דונלד, מופיע פה דונלד, מעניין, דונלד מופיע, רואים פה את דונלד מופיע, טראמפ מופיע, צריך להיות טראמפ, והמיקום מעניין, המיקום הוא באמת עם יוסף, יוסף שהיה היועץ של פה במצרים, ועליו נאמר איש נבון וחכם, ויחד עם זה, מה ש... כפי שאמרנו כבר, ראינו בטבלות אחרות, שהבחירה של דונלד מסמלת שלב חשוב בתקופה משיח, כפי שראינו, אנחנו עכשיו נמצאים בזמנים ממש שקרובים מאוד למשיח, המשיח בפתח, כפי שאמר חיים קניבסקי, באמת מופיע, הטבלה הזו מופיעה עם המשיח, כן, המשיח, ובן ישי, מעניין, משיח בן ישי, מה שהתקופה שלנו רואים למשיח בן ישי, והכל משתלב ביחד, בחירתו של דונלד טראמפ, שכמובן יחס שלו חיובי לתורה, למצוות, לישראל, לא כמו אובמה המוסלמי, שכמובן ראינו את היחס שלו לנתניהו, לישראל באופן כללי. אם כן, טבלה מעניינת ואקטואלית,
עם החדשות.